היום יום שבת, אני מצלם מהמרפסת של כרמית. תראו איזה יופי של שינויים הולכים פה לעשות ברחוב, ופה הולכים, כך בונים בניינים גבוהים. זה ממש התשתית. הכי חשוב זה שכרגע אני לא יודע, אבל כנראה זה יהיה בקומות מינוס, זה חניות. וככה זה נבנה, וברגע שזה ייבנה, אז כמובן זה יעלה גם את הערך של הדירה של כרמית. ופה הולך להיות מישהו מיליונר. בין אם ישלמו לו עבור הפינוי של הקיוסק, ובין אם הוא יישאר שם, וברגע שהבניינים יעלו לגובה, יהיה לו הרבה מאוד קונים. זאת פתח תקווה. כן, זאת פתח תקווה. אנחנו גרים שני בניינים מפה לכיוון הזה, אבל אנחנו עם המרפסת שלנו היא לחזית של רחוב יעל רום, ופה זה הפוך. אז שיהיה לכולנו שבת שלום וגם שבוע טוב.